טוב, בוקר טוב, בואו נתחיל, סיימנו לדבר על interrupts ועל exceptions בשיעור שעבר, נכון? אנחנו היום, אני רוצה לדבר היום על נושא חדש, על בעצם איך המחשב שלנו מתקשר עם העולם החיצוני, כלומר על IO ועל תקשורת באופן כללי. כלומר, עד עכשיו אנחנו בנינו מעבד, וזה מעבד בסך הכל לא רע, נכון שזה קצת צעצוע, אנחנו ויתרנו על כמה דברים שקיימים במיפס האמיתי, אבל עם מעבד כזה אפשר לעשות הרבה דברים. מה שבעצם כרגע חסר לנו זה תקשורת עם העולם החיצוני, נכון? אפילו תקשורת עם העולם הפנימי, איך אנחנו מתקשרים עם דיסק או עם כרטיס רשת או עם כל מיני דברים כאלה, עם מסך, מקלדת, בינתיים אנחנו עוד לא דיברנו על זה. כלומר, יש לנו כל מיני אלמנטים שאנחנו דיברנו עליהם, כמו DMA, שמשתמשים בו להעברה מהירה של נתונים, אבל בעצם בואו נראה איך המעבד רואה את זה, או איך המתכנת של המעבד רואה תקשורת. בסדר? אז בעצם ברמת ההיררכיה שלנו אנחנו נמצאים איפשהו כאן. כלומר, אנחנו מדברים על מיקרו-ארכיטקטורה, כי אנחנו נרצה לממש כמה מהדברים בחומרה, אנחנו מדברים על ארכיטקטורה, איך להשתמש ב-ISA, ולמעשה גם איפשהו, אנחנו נמצאים גם איפשהו כאן. כי אנחנו עכשיו צריכים לתכנת את המעבד שלנו, אנחנו כותבים אפליקציות, אז איך אנחנו עושים דברים? בסדר, אז בואו נסתכל על איך בנויה מערכת טיפוסית שיש בה מעבד. בעצם, עד עכשיו אנחנו התרכזנו במלבן הזה, נכון? אנחנו בעצם ראינו איך אנחנו מממשים מכונה שיודעת להריץ את ה-ISA שלה. למעשה אנחנו הנחנו שיש לנו איזשהו זיכרון, נכון? בעצם אנחנו תמיד ציירנו את הזיכרון הזה בתוך המערכת, אבל הזיכרון הזה הוא לא חלק מהמעבד, נכון? הוא בדרך כלל יושב על צ'יפ נפרד, כי אין לנו שום סיכוי להכניס כמות גדולה של זיכרון לתוך הסיליקון של המעבד. אז לכן יש פה איזושהי מערכת זיכרון, שמבחינתנו הייתה שקופה, אנחנו אמרנו מהזיכרון אנחנו קוראים בסייקל אחד, זה בולשיט, זה לא עובד ככה בפועל. אין זיכרונות כאלה מהירים, ואם יש אז הם לוקחים המון פאוור ועולים הרבה כסף. אז בעצם יש פה איזושהי מערכת זיכרון שאני ציירתי פה, יש איזשהם בסים שהולכים ממש קווים, כן, חוטים שיוצאים מהצ'יפ של ה-CPU והולכים לאיזשהו אינטרקונקט, איזשהו סוויץ', איזשהו ראוטר קטן שיושב בדרך כלל לצידו של הצ'יפ, בדרך כלל אפילו באותו פקאג', וככה מתקשרים עם הזיכרון. עכשיו, על המעבד עצמו, זה יושב בתוך אותו די. יש בעצם משהו שגורם ל-CPU לחשוב שהזיכרון שלו הוא כזה מהיר וטוב כמו שאנחנו תיארנו, וזה נקרא זיכרון מטמון או קש ממורי. בעצם זיכרון שיושב קרוב מאוד למעבד עצמו, הוא מאוד מהיר, מאוד יקר, ובעצם הזיכרון הזה אנחנו מביאים לתוכו, בדרך כלל באמצעות איזושהי מערכת אוטומטית, מביאים לתוכו נתונים שאנחנו קוראים מהזיכרון הראשי, ואז אם אנחנו צריכים אותו נתון כמה פעמים, אז הוא יושב לנו שם קרוב ל-LU שלנו, קרוב לרגיסטרים, ואנחנו לא צריכים באמת ללכת לזיכרון הראשי, שההבאה של הנתונים משם לוקחת הרבה מאוד סייקלים, יכול להיות מאות סייקלים. בסדר, אז בעצם לכן מבחינת המעבד שלנו זה שקוף, אנחנו כמתכנתים כן מרגישים את ההשפעה של מערכת הזיכרון, כי אנחנו פשוט רואים שהתוכנית שלנו רצה יותר לאט, אם אנחנו עושים משהו לא יעילה עם הזיכרון. אז לכן, כשאנחנו באמת מתכנתים מערכת אמיתית, לעשות אריתמטיקה, לעשות בעצם תחינה של מספרים על ה-ALUs שלנו ועל הרגיסטרים, זה, אנחנו ראינו שזה מסובך בצורה מסוימת, אבל זה יחסית משחק ילדים, בהשוואה לאיך לבנות בצורה נכונה מערכת זיכרון. בסדר, אז אתם תראו הרבה מהדברים האלה בקורס יותר מתקדם שידבר על ארכיטקטורות מחשבים, איך בדיוק גורמים לזיכרון להיות יותר יעיל. אז לכן אנחנו לא נדבר על זה, אנחנו יותר נדבר על מה קורה עם שאר ההתקנים. בדרך כלל אנחנו לא מסתפקים בזיכרון הזה, זה זיכרון נדיף, נכון? אנחנו אמרנו שיש לנו זיכרונות נדיפים גדולים שאנחנו יכולים לבנות, אבל זיכרונות הרבה יותר גדולים ולא נדיפים יושבים לנו כאן. זה נגיד ה-SSD drive שלכם, או הדרייב המגנטי שהוא מכיל. אם פה מדובר על רמות של הרבה גיגות, פה מדובר בדרך כלל על רמות של הרבה טרות. בסדר, זה סדרי גודל יותר. ואנחנו באיזושהי צורה צריכים לגרום ל-CPU לתקשר, נכון? עכשיו יש לנו גם פה מן הסתם
איזשהו מסך, נכון? ויש לנו גם איזשהו, איזושהי מקלדת, נכון? יש לנו פה מקלדת. ואנחנו צריכים באיזושהי צורה את כל הנתונים האלה, להעביר פנימה והחוצה מה-CPU. אז בעצם בואו נראה איך עובד input-output על המעבד שלנו, על MIPS. כן. בעצם השאלה לגבי מה נדיף, מה לא נדיף, מה שנקרא main memory, זה נקרא main memory, או primary storage, זה זיכרון נדיף. הוא יותר קטן, בעצם אנחנו מסתכלים על, אנחנו מבדילים בין main או primary storage ל-secondary storage, בדרך כלל זיכרון ראשי הוא נדיף יותר מהיר ויותר קטן, וזיכרון משני הוא לא נדיף, יותר גדול ויותר איטי. כי בעצם למה לא עושים הכל לא נדיף? כי טכנולוגיות של זיכרון לא נדיף הם יותר, הם יותר איטיות, לוקח יותר זמן לכתוב לפלש ממורי. היום הגבול הזה מתשתש יותר ויותר, אבל עדיין לכתוב ל-DDR נגיד 4 הרבה יותר מהר, רוחב סרט שלו הרבה יותר גדול מאשר איזשהו פלש ממורי מתקדם. וחוץ מזה מספר הקריאות ומספר הכתיבות לפלש ממורי מוגבל, אז אנחנו לא רוצים בעצם לגמור את החיים של הפלש שלנו על ידי כתיבה אליו כאילו שזה היה נם. אז בעצם זאת הסיבה. וכמובן סטורג' מגנטי הוא סדרי גודל, הרבה סדרי גודל יותר איתי מזיכרון דינמי רגיל. בסדר? עוד שאלות? אז בעצם בואו נראה איך אנחנו כמתכנתים של המיפס רואים את ה-IO שלנו. אז דרך אחת שהיא מאוד נפוצה גם בהרבה מעבדים אחרים, זה מה שנקרא Memory Mapped IO. בעצם, הרי הדבר היחיד, בעצם למעשה ההוראות היחידות שיש לנו על המיפס, בתוך ה-instruction set של מיפס שיש לנו, לתקשורת עם משהו שהוא חיצוני לצ'יפ שלנו, משהו שהוא חיצוני ל-CPU, זה רק load ו-store, נכון? אין לנו שום דבר אחר שמאפשר לנו לתקשר עם משהו שהוא לא נמצא אצלנו על המעבד, נכון? אנחנו, כל שאר ההוראות עובדות או עם זיכרון פקודות, שאנחנו לא באמת שולטים עליו, או עם הרגיסטרים, שהם נמצאים פנימית אצלנו. דבר יחיד שלמעשה מדבר עם משהו חיצוני, זה load ו-store. בסדר? אז בואו פשוט נגרום למערכת ה-IO שלנו, להיראות כאילו שאנחנו עובדים עם הזיכרון. וזה נקרא memory mapped IO. בסדר? אז בעצם יש לנו כתובות בזיכרון, אני בעצם כמיפס, אני רואה אותם כזיכרון רגיל, אבל פיזית בחומרה הם ממופים לאיזשהו התקן חומרתי. בסדר? אז זה הזיכרון שלנו. יש בו בעצם אזור שהוא ממופה לאיזשהו דירם, פשוט לצ'יפ, שהוא צ'יפ של זיכרון, ויש איזשהו אזור אחר, אזור של כתובות, שהם בעצם, שהוא ממופה פיזית, פשוט חוטים עוברים, כשהדיקודר של הכתובת מפענח את הכתובת הזאת, הוא מעביר את המידע שלנו כשאנחנו כותבים, או קורא מידע כשאנחנו קוראים, מרגיסטרים של איזשהו דיווייס. בסדר? כמו רגיסטר של מסך או רגיסטר של מקלדת. לדיווייס הזה יש איזשהו רגיסטר שאיתו הוא מעביר את הדאטה הלאה להתקן עצמו. אז אנחנו, כשאנחנו נדבר על UART, על תקשורת סריאלית, אז בעצם אנחנו נראה איך הדבר הזה מתממשק, למשל עם המעבד שלנו. בסדר, אז בעצם לדיווייס הזה יש איזשהם, קוראים לזה רגיסטרים, למשל רגיסטר של סטטוס, האם הדיווייס הזה מוכן לקבל קלט, או האם הוא קיבל איזשהו דאטה מהעולם החיצוני והוא מוכן לתת אותו לנו. אז למשל status registers, רגיסטרים שאנחנו רוצים לשלוח משהו למסך, אז יהיה לנו רגיסטר שאנחנו כותבים לתוכו, והדבר הזה מיד מופיע למסך. בסדר? אז זה, בעצם אלה הרגיסטרים של ההתקן, והם ממופים לתוך הזיכרון. אז בעצם אנחנו רואים את ההתקן הזה כאיזשהו רצף של כתובות בזיכרון. ואיזה בדיוק וכמה גדול הרצף, אז זה כמובן בהתאם להתקן. בסדר, אז בעצם אנחנו עושים פשוט store word, אנחנו רוצים לשלוח משהו החוצה, למשל למסך, אנחנו עושים store word של המילה שאנחנו רוצים לשלוח, ואולי איזה שהם גם מילות בקרה, שאני תכף אראה לכם דוגמאות ספציפיות, אנחנו שולחים אותם לכתובות, אנחנו כותבים לאותם כתובות מיוחדות בזיכרון, שאנחנו הסכמנו עליהם מראש, והדבר הזה בעצם מתמפה לדיווייס, והדיווייס עושה משהו עם הדאטה שאנחנו כתבנו.
בסדר, עכשיו אנחנו, בתוכנה, איך אנחנו מקבלים מידע? למשל, מישהו לוחץ משהו על המקלדת, אז איפשהו באחת מהכתובות האלה, שאליה ממופה הרגיסטר, למשל של המקלדת, שמכיל את התו שעכשיו אנחנו לוחצנו עליו, משהו יתעדכן שם בכתובת הזאת, איך אנחנו נדע? כן, אז קודם כל תהיה איזושהי סיבית שנדלקת, אבל אני מאבד, אני לא באמת מודע לסיבית שנדלקה שם, אז מה הדרכים שבהם אנחנו יכולים להיות מודעים לכך שקיבלנו אינפוט? אז קודם כל אנחנו יכולים לעשות מה שנקרא פולינג, אנחנו פשוט יכולים לרוץ בלולה ומדי פעם לשאול, לקרוא את הרגיסטר הזה ולשאול, יש לך אינפוט חדש? לבדוק, כן או לא. למשל, להסתכל על הסיבית הזאת שנדלקה. וזה מאוד בזבזני כמובן. אנחנו כמובן לא עושים את זה כל הזמן, אנחנו עושים עוד דברים, ומדי פעם אנחנו עושים פולינג. וזאת בעצם, זאת דרך סינכרונית. אנחנו מחליטים, לפי התזמון שלנו, של התוכנית שלנו, מתי אנחנו בודקים האם יש לנו אינפוט. אז זאת דרך אחת, היא יכולה לעבוד טוב למקלדת ש... בעצם המקלדת זה כמובן את כן אסינכרוני, אנחנו לא יודעים מתי המשתמש בא לו ללחוץ על, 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 על הכפתורים, נכון? הוא עושה את זה בטח לא בצורה שהיא מסונכרנת לשעון שלנו. וזה טוב להתקנים שרוחב הסרט שלהם, כן? שבעצם שכמות הדאטה שהם מעבירים לשנייה, קצב העברת הנתונים היא קטנה, כמו מקלדת. כבר באיזה קצב אנחנו יכולים להקליד על המקלדת? כלום. אז אנחנו יכולים לעשות פולינג, זה יעלה לנו מעט מאוד תקורה מבחינת המעבד. להתקנים יותר שמנים מבחינת רוחב הסרט שלהם, כמו נגיד דיסק או כרטיס רשת, זה כבר מאוד לא יעיל. זה כבר מאוד לא יעיל, כי כל הזמן מגיע דאטה, מגיעות כמויות גדולות מאוד של דאטה, אז אנחנו לא נעשה פולינג. בשביל זה קיים מנגנון של אינטראפט. אנחנו יכולים להגדיר את החומרה בצורה כזאת, שברגע שהיא קיבלה דאטה, היא תייצר אינטראפט. וכמובן אנחנו בשגרה שמטפלת באינטראפט, נדאג לטפל באינטראפט הזה בהתאם, לקרוא את הדאטה, להעביר אותו לאיזשהו מקום שאנחנו הסכמנו עליו מראש. בדרך כלל זה מערכת הפעלה עושה. ואם הדאטה לא הגיע, אז למה לנו לבזבז זמן בתוכנית שלנו כל הזמן לשאול האם יש לך דאטה? אז זה בעצם, זה מנגנון של אינטראפט, והוא כמובן הרבה יותר יעיל לכמויות גדולות של דאטה, ובעצם לכן אנחנו גם נרצה שההתקן יעשה לנו אינטראפטים, לא כל פעם שהוא קיבל בית. כי כל פעם כשהוא קיבל בית, רק התקורה לטפל באינטראפט ולחזור חזרה לתוכנית של המשתמש, יכולה לעלות לנו יותר מהפולינג. אבל אם אנחנו עונים לאינטראפט פעם בצ'אנקים יותר גדולים של, מיל, של, של מידע, ומטפלים בהם בצורה רציפה בשגרת הטיפול באינטראפטים, אז אנחנו נהיה הרבה הרבה יותר יעילים מלעשות פולינג. בסדר, עכשיו יש גם, שוב, תלוי בהתקן, אבל למשל, רגיסטר של סטטוס של איזשהו דיווייס, בדרך כלל הוא ניתן לקריאה בלבד. אנחנו לא יכולים לכתוב אליו. אז יש רגיסטרים כאלה שממופים לזיכרון, והם לקריאה בלבד. אנחנו כמובן במיפס יכולים לכתוב לכל כתובת שאנחנו רוצים, גם לקרוא, גם לכתוב. אנחנו יכולים לנסות לכתוב לכתובת כזאת, ואז יקרו שני דברים, תלוי מה התקן. או שפשוט הכתיבה הזאת, ההתקן יתעלם ממנה, כי פשוט אין לו חוטים, אין לו מימוש חומרתי שיודע לעדכן את הרגיסטר הזה, כי אנחנו לא אמורים לעשות את זה, או שהוא יזרוק איזשהו אקספשן, הוא בעצם יגרום למנגנון של אינטראפט לייצר אקספשן, זה גם יכול לקרות. בסדר, אז זה בעצם, זה לגבי מיפוי של החומרה. שאלה, כן. מה זה דירם? זה זיכרון חיצוני, זה זיכרון דינמי. בסדר? זה, בעצם זה, כשאנחנו מדברים על main memory של איזשהו מחשב, לא יודע, כך וכך גיגבייט, זה הזיכרון. First, it's main storage, primary storage. זה ה-memory, דירם זה memory. בסדר? בדרך כלל זיכרון ממומש כזיכרון דירם, כזיכרון דינמי. בסדר? פשוט כדי להגיע לעלויות נורמליות ל-power consumption סביר ולנפח מספיק. בסדר, כן. אני אראה בדוגמה, בסדר, שאלה הייתה לגבי רגיסטרים שהם read only, פשוט יהיו לנו רגיסטרים שאנחנו לא, רגיסטרים שהם ממופים לכתובות זיכרון, שאנחנו לא יכולים לכתוב אליהם. כלומר, אנחנו יכולים לנסות, אבל לא יהיה לזה אפקט. הם בדרך כלל רגיסטרים של סטטוס. ההתקן מראה לו מה הסטטוס שלו, אבל הוא מראה, אנחנו לא באמת כותבים לשם. למרות שיכול להיות שיש ביטים שאנחנו יכולים לעדכן.
בסדר, זה כבר מאוד תלוי בהתקן. אנחנו נראה עכשיו דוגמה ספציפית. עוד שאלה? לא, כן. בעצם מה קורה כשה-IO מטופל באמצעות אינטראפטים? התוכנית שלנו רצה במעבד, בוא נגיד, בקור טיפוסי שמכבד את עצמו, בערך אנחנו יכולים לבצע סדר גודל של מיליארד הוראות לשנייה, נגיד אם אנחנו רוצים בגיגהרץ, והפייפליין שלנו מספק תפוקה של הוראה לשנייה, בדרך כלל זה יותר. ועכשיו אנחנו מדברים על אינטראפט של מקלדת שבא בשנייה, לא משנה כמה הוראות אנחנו צריכים כדי לטפל באינטראפט, זה קורה פעם במיליארד פקודות, לתקורה זניחה בדרך כלל. בסדר, שוב, למקלדת זה לא נורא. אם אני מעביר, אם אני מעביר משהו מהרשת בקצב של, בקצב של נגיד 10 גיגה ביט לשנייה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. בסדר? אז בואו נסתכל על מה שנקרא קונסול. קונסול זה בעצם זה הצירוף הזה של מסך ASCII 80x25 ומקלדת, בעצם לא מסך גרפי, מסך שמדפיס טקסט. בואו נראה איך הדבר הזה ממומש במיפס. אז יש לנו 4 רגיסטרים של ההתקנים האלה, בעצם בדרך כלל ההתקן הזה יושב באותו מקום. זה חלק ממה שנקרא הביוס של, של, של המחשב. בעצם התוכנית שמטפלת בזה היא אפילו לא חלק ממערכת הפעלה, זה משהו שעולה עוד לפני שמערכת הפעלה עולה. זה בעצם כבר קיים שם בדרך כלל בכתובות של הזיכרון שבכלל ממופות לרום ולא לרם. כלומר, התוכניות האלה קיימות, לא משנה מה אנחנו נריץ על המחשב הזה. זה מה שנקרא Basic Input Output System או BIOS. אז יש לנו 4 רגיסטרים, בעצם רגיסטרים של ההתקן, שמבחינתנו כמתכנתים של MIPS, אנחנו רואים אותם ככתובות בזיכרון, אז אלה הכתובות. כתובת שמתחילה ב-4F, עם בעצם מתחילה ב-0, אחרי זה פשוט מתקדמים כל מילה 0, 4, 8 ו-C. בסדר, אז בעצם רצף של 4 רגיסטרים. שני הרגיסטרים הראשונים נקראים Receiver Control. בדרך כלל Receiver, אגב, לא יודע, משום מה, מקצרים את זה כ-RX ו-Transmit מקצרים כ-TX. בסדר, אז בעצם Receiver Control ו-Receiver Data, ו-Transmitter Control, Transmitter Data. בסדר, זה הרגיסטרים שממופים לרצף הזה של 4 מילים. כמובן, MIPS עובד עם מילים של 32 ביט, אנחנו לא רוצים לעשות פה דברים מוזרים. מצד שני, ההתקנים האלה עובדים עם בתים. כלומר, כשאנחנו מדפיסים קרקטר על המסך, קרקטר בקידוד ASCII רגיל מקודד עם 8 ביט. בסדר, אז כל מה שאנחנו, מגוון הקרקטר שאנחנו יכולים להדפיס על המסך, מקודד ב-8 ביט. היום כשמשתמשים ביוניקוד, צריכים יותר ביטים, אבל זה לא התקנים שעובדים ביוניקוד. ואותו דבר גם לגבי המקלדת. גם מהמקלדת אנחנו מקבלים אינפוט ב-8 ביט. ולכן בעצם יש לנו המון בזבוז. יש לנו הרבה מאוד שדות בעצם ברגיסטרים האלה שהם, לא, שהם פשוט ממולים באפסים. וזה בסדר, בעצם שוב, כי אנחנו רוצים לעבוד עם מילים של 32 ביט על המעבד שלנו. אז בעצם ב-Receiver Control, בואו נסתכל על המקלדת, כן? בעצם ה-Receiver זה המקלדת, זאת המקלדת, וה-Transmit, בעצם Transmit זה בעצם מהצד של המעבד שלנו. Transmit זה שליחה של דאטה למסך, Receive זה קבלה של דאטה מהמקלדת. כן, כמובן אני יכול לאחד את הריסיב והטרנסמיט, אבל בעצם בואו נזכור שזה שני התקנים שונים, וגם כדאי לנו שיהיו לנו שדות ריקים לאיזשהו פיוצ'ר קומפטיביליטי, למרות שהפיוצ'ר הזה כבר, המערכות האלה קיימות כבר, אני אפילו לא יודע כמה, יותר ממה שאני חי, כן, כנראה, ועדיין אף אחד לא הרחיב את הביטים האלה לשום דבר. אבל שומרים לעתיד, כן? זה רעיון לא רע, כי בעצם הדבר הזה נבנה למעבדים שלפני זה עבדו ב-8 ביט, עכשיו המעבד שלנו עובד ב-32 ביט, ועדיין אנחנו רוצים לשמור על backward compatibility עם מערכות שעבדו מקודם. אז בעצם לכן מפרידים, זה לא רק במיפס, מפרידים בדרך כלל בכל מקום. בואו נראה איך אנחנו קוראים ישר input מהמקלדת. בעצם הריסיבר שלנו זה מקלדת. עכשיו בפועל,
אנחנו יכולים גם למפות במקום מקלדת משהו אחר. אנחנו בחומרה שלנו יכולים למפות את את מערכת התקשורת הזאת, במקום מקלדת אני יכול לשים משהו רחוק, נגיד לא יודע, עם איזשהו serial port, שאני אתאר לכם בהמשך, שבעצם נראה ומתנהג כמו מקלדת. אז אנחנו מבחינת המעבד לא נדע על זה בכלל. אז בעצם היום כשאתם מריצים, כשאתם מתחברים עם איזשהו טרמינל למשל, לאיזשהו מחשב מרוחק, ואתם כותבים על המקלדת, המחשב לא באמת מקבל את ההקלדות שלכם ממקלדת, נכון? המקלדת הזאת וירטואלית, היא ממופה למשהו שמתנהג כמו מקלדת. וזה בעצם, לכן אנחנו צריכים איזושהי מערכת סטנדרטית פה, ואנחנו לא באמת, משתמשים פה באיזשהו מקום, בעובדה שההתקן הזה הוא מקלדת. בסדר? כל דבר שהוא בעצם יכול לתת לנו סטרים של בייטס, בעצם מבחינתנו, מטופל באותה צורה. אז בעצם בואו נסתכל, יש לנו Receiver Control Register, שוב, למעשה מ-32 ביט אנחנו מנצלים רק שניים, יש לנו ביט 0 שנקרא Ready Bit, הביט הזה עולה כשיש אינפוט חדש מהמקלדת שעוד לא קראנו, בסדר? אז הביט הזה עולה כשמשתמש לחץ על מקש. ויש לנו עוד ביט אחד, ביט מספר אחד ברגיסטר הזה שזה Interrupt Enable, למעשה כשאנחנו יכולים להדליק את הביט הזה או לחבות את הביט הזה, את ה-Ready Bit אנחנו לא יכולים לגעת בו, גם אם אנחנו ננסה להדכן אותו הוא לא יעודכן, כי זה בעצם שדה שהוא Read-Only, הוא שמור בתוך ההתקן כ-Read-Only, ו-Interrupt Enable אנחנו יכולים לשלוט עליו, כשאנחנו מדליקים Interrupt Enable לאחד, המקלדת תייצר אינטראפטים כל פעם כשלוחצים על מקש. בסדר? ואם אנחנו מורידים אותו לאפס, אז לא יבצרו אינטראפטים. זה תלוי בעצם באיזה מוד אנחנו רוצים לעבוד עם ההתקן הזה, אם אנחנו רוצים לעבוד בפולינג, או אם אנחנו רוצים לעבוד באינטראפט. בסדר? עכשיו, רגיסטר נוסף, זה הרגיסטר של ה-receiver data. למעשה, הפרוטוקול של התקשורת שלנו מול המקלדת אומר דבר הבא. ברגע שדלוק ready bit, הבייט הנמוך ביותר ב-receiver data מכיל את השם של המקש שנלחץ. לחצתי על A, נגיד A קטנה, אז בעצם ה-A הקטנה הזאת, הקידוד ASCII שלה, יופיע בבייט התחתון של ה-receive register. בסדר? וכמובן כשאנחנו קוראים את הדאטה הזה, כשאנחנו עושים load word מהרגיסטר הזה, הביט הזה של ready יורד לאפס אוטומטית. ההתקן עושה את זה. כלומר, ברגע שאנחנו קראנו את הדאטה, בעצם כבר אין לנו דאטה שעוד לא קראנו, נכון? אז הביט הזה יורד אוטומטית, ואנחנו ממתינים לפעם הבאה שהביט הזה ידלק. בסדר? אז ההתקן מטפל בלהוריד את ה-ready bit לאחד. תחשבו שכאילו שיש שם תור של קרקטר אחד בתוך בעצם בתוך ההתקן, ואנחנו פשוט מרוקנים את התור. בסדר? אז הנה קטע של קוד באסמבלי מטפל בקייבורד. עכשיו שימו לב, אני מתחיל מאיזשהו משהו שאנחנו לא באמת מכירים בסינטקס של ההוראות שלנו, מה זה load immediate. זה לא פקודה, אין במיפס פקודה שנקראת load immediate, נכון? אז מה שנקרא פסאודו פקודה, זה בעצם זה מקרו, זה משהו שנראה כמו פקודת מיפס, שהאסמבלי ידע לתרגם למשהו אחר. אז קודם כל, אם יש לנו אימידיאט של 16 ביט, שזה לא המקרה, נכון? כי פה המילה יותר גדולה מ-16 ביט. אם יש לנו אימידיאט של 16 ביט, או של מספר שיש בו רק 16 ביט שונים מ-0, 16 ביט התחתונים, אנחנו בעצם יכולים לעשות מעין לא עוד אימידיאט. למשל, מה אתם אומרים על דבר הבא? לעשות אור, or immediate, של בעצם destination T0, עם register 0, register 0, וה-immediate שיש לנו. נכון? לעשות or, פשוט יעתיק לנו את ה-immediate ל-register T0, נכון? או אפשר לעשות גם end עם אחדים, אבל אין לנו register שהוא קבוע 1, ולעומת זאת יש לנו register שהוא קבוע 0.
זאת אחת מהסיבות למה יש לנו רגיסטר שהוא קבוע אפס. אז זה בעצם, זה מימוש באמצעות פקודה אחת של מיפס של load immediate. אם יש לנו load immediate של מילה יותר ארוכה מ-16 ביט, מילה יותר רחבה מ-16 ביט, אז זה יתורגם ליותר מפקודה אחת. בסדר? אז זה בעצם, זה מיין מקרו. בקיצור, מה שקורה אחרי שאנחנו קראנו לפקודה או למקרו הזה, אנחנו נקבל ב-T0 את כתובת הבסיס של, שבעצם שמכילה את הרגיסטרים ממופי זיכרון של, של ההתקנים שלנו. בסדר? בעצם זאת כתובת הזיכרון שלשם, ששם יושבים הרגיסטרים של המקלדת. בסדר? אז אנחנו עושים לופ, אנחנו עובדים בפולינג, אנחנו עושים לופ על פולינג, בעצם אתם רואים, זה הלופ, נגמר ב-BQ. מה שאנחנו עושים בלולה הזאת, אנחנו קוראים לרגיסטר V0, את התוכן של הכתובת הזאת, בעצם של offset 0 על כתובת הבסיס. מה זה offset 0 על כתובת הבסיס? זה בדיוק ה-receiver control register. בסדר? אז בעצם קראנו ל-V0 את התוכן של הרגיסטר, כי מה אנחנו רוצים לבדוק? אנחנו רוצים להסתכל על CBIT ready, נכון? אז אנחנו נעשה end immediate של V0 עם עצמו, עם מסכה, כן, איך בודקים ביט? פשוט עושים מסכה, עושים end עם מסכה, המסכה הזאת מכילה אפסים בכל מקום, חוץ מבביט מספר 0, נכון? אז אנחנו איפסנו את כל שאר הביטים, אז נשארה לנו מילה, שהיא זהותית 0 או זהותית 1, נכון? היא זהותית 1 אם יש לנו שם, אם יש לנו שם 1, אם, כלומר אם יש לנו input, והיא זהותית 0 אם אין לנו input, נכון? אז אנחנו נעשה branch equal, נשווה את V0 ל-0, אם יש שם 0 זה אומר שאין input, נכון? ואז אנחנו חוזרים חזרה לראש הלולה. בסדר? אז זה הפולינג שלנו, למעשה המעבד תוכן כל הזמן, בעצם למעשה כל הזמן החופשי של המעבד, באפליקציה הזאת הולך לבדיקה האם יש לנו input או לא. בסדר? זה כמובן רעיון לא כל כך נהדר, מה שהיינו יכולים לעשות פה, היינו למשל יכולים לתת סיסטם קול למערכת הפעלה, להגיד לעצמנו sleep לכך וכך מילישניות. מה שבעצם מערכת הפעלה תדע לעשות, בדרך כלל כשמשתמשים בסיסטם קול של sleep, היא פשוט אומרת, אתה לא, אין לך מה לעשות, אז אני בינתיים מריץ איזשהו פרוסס אחר. בעצם הסקדולר של מערכת הפעלה מתערב ונותן לאיזושהי תוכנית אחרת לרוץ. בסדר? אז אנחנו ממתינים לאינפוט, ברגע שאנחנו הגענו לנקודה הזאת בקוד, זה אומר שהברנץ' לא נלקח, נכון? וזה אומר שיש לנו אינפוט. ולכן אנחנו נעתיק לרגיסטר, עוד פעם V0, עכשיו מכתובת זיכרון עם offset 4 על כתובת הבסיס, מה זה offset 4 על כתובת הבסיס? זה בדיוק ה-data register, נכון? אז בעצם לפי הפרוטוקול שלנו, ברגע שה-ready bit עלה ל-1, ב-data register יש משהו, ואת המשהו הזה אנחנו עכשיו קראנו ל-V0. וכמובן מפה, אני אכתוב 3 נקודות, בעצם פה אנחנו מטפלים באינפוט. עושים איתו משהו. בסדר? אז כשאתם בעצם כותבים, לא יודע, מה השפה שאתם הכי אוהבים, נגיד כשאתם בעצם מבקשים להמתין עד, נגיד, get C, כן, get C. אתם רוצים get character מהקונסול, אז עד שהקרקטר הזה לא יופיע, בעצם לא ילחץ על המקלדת, אתם ממתינים, הפונקציה לא מחזירה אליך. בסדר? אז זאת יכולה להיות פונקציה, זה המימוש שלה. כן. השאלה הייתה בעצם מה יקרה אם הפרוסס שלי עכשיו תקוע בעצם בלופ של פולינג, כי בעצם הוא לא יודע להמשיך עד שנלחץ על כפתור. למשל, אני מציג לך טקסט, ואני רוצה שתלחץ על כפתור, כל כפתור, או על רווח, או על אנטר, כדי להמשיך. אז הוא פשוט ממתין לאינפוט. זה מקרה לגיטימי לחלוטין. אז תלוי במערכת הפעלה. מערכת הפעלה טיפוסית שהיא preemptive multitasking, בעצם שהיא בעצמה גורמת לתהליכים לרוץ ולהפסיק, אחרי ש...
יבוא אינטראפט של השעון, של מערכת הפעלה, בקרה תוחזר למערכת הפעלה, הסקדולר יסתכל ויגיד למי הוא נותן עכשיו את פלח הזמן הבא לביצוע. וזה יהיה תלוי בעדיפות שיש לנו לפרוסס הזה ולסרד שהוא מריץ וכך הלאה. זה הרבה שיקולים שמערכת הפעלה עושה. אנחנו בעצם כמתכנתים טובים, בעצם כאזרחים טובים, כשאנחנו נכנסים לפולינג כזה ואין לנו באמת מה לעשות, אז אנחנו כן נרצה לתת סיסטם קול שנקרא סליפ, שבעצם אומר למערכת הפעלה, בעצם אני לא באמת רץ, אני יכול להמתין, כי אני לא צריך לעשות פולינג, הפולינג הזה יתבצע בתדר ענק, המקלדת לא עובדת בתדרים כאלה, אז לכן אני יכול לעשות למשל סליפ ל-100 מילי שניות, בלי שבכלל זה יפגע ב-latency שלי מול המשתמש. בסדר, אז סליפ כן יגרום למערכת הפעלה, בדרך כלל לתת את שאר פלח הזמן שלי למישהו אחר. בסדר, עוד שאלות? בואו נסתכל על איך אנחנו עושים את הפעולה ההפוכה, פעולה של output, איך אנחנו כותבים לתוך הדיספלי. אז יש לנו עוד שני רגיסטרים שאנחנו כבר ראינו, נכון? גם כן ממופי זיכרון, למעשה זה 8 על כתובת הבסיס, וזה C על כתובת הבסיס, נכון? 12. ובדיוק כמו שהיה לנו מקודם, יש לנו טרנסמיטר קונטרול רג'יסטר, ויש לנו טרנסמיטר דאטה רג'יסטר. אז פה בעצם הפרוטוקול הפוך, אנחנו כותבים לתוך הדאטה רג'יסטר, בעצם, וזה הדאטה שישלח, אבל אנחנו לא יכולים לכתוב מתי שבא לנו, כי ההתקן יכול להיות לא מוכן לקבל אינפוט. בעצם יכול להיות שההתקן עובד באיזושהי מהירות איטית, תחשבו שבמקום מסך יש לנו טלטייפ, כמו, גם אני לא נולדתי כשהמחשבים האלה היו קיימים, אבל יכול להיות שההתקן פשוט מאוד איטי, הרבה יותר איטי מקצב הכתיבה התיאורטי שלנו לזיכרון. יכול להיות שהמימוש החומרתי של הרגיסטרים של ההתקן, והשעון שאיתו עובד, הוא הרבה יותר איטי מהשעון של המעבד שלנו, זה בדרך כלל גם המציאות ברוב ההתקנים, ואז אנחנו לא באמת יכולים לכתוב בכל קצב שאנחנו רוצים. ההתקן יצביע לנו עם ביט מיוחד בסטטוס רגיסטר, בקונטרול רגיסטר, מתי הוא מוכן. אז בעצם לפני זה, Ready Bit אמר לנו שהאינפוט מוכן מהתקן הקלט, עכשיו ה-Ready Bit ב-Transmit Control Register יגיד לנו מתי ההתקן של הפלט מוכן לקבל דאטה חדש. בסדר? ואנחנו יכולים כמובן גם כן לעשות פולינג עד שה-Ready הזה יעלה לאחד, ואז נשדר את מה שיש לנו לשדר, או שאנחנו יכולים להדליק את ה-Interrupt Enable Bit, בדיוק כמו במקרה של המקלדת, ואז פשוט אנחנו אומרים, אנחנו כרגע אין לנו מה לעשות, תן לנו אינטראפט מתי שאתה מוכן לקבל דאטה. ואז כשההתקן מוכן לקבל דאטה, ייווצר אינטראפט, מערכת ההפעלה תטפל באינטראפט, ואנחנו נוכל לכתוב את הדאטה שלנו. בסדר? אז זה בעצם, זה הפרוטוקול שלנו מול ההתקן. לכן אנחנו ממתינים ל-Ready Bit, אם אנחנו עובדים בפולינג, אנחנו ממתינים ל-Ready Bit, ואז אנחנו כותבים לתוך ה-Data Register. אז אותו דבר, אני כבר קורא FFFF0008 בתור כתובת בסיס, כי הטרנסמיט זה בעצם זה הבסיס שלהם. אני נכנס ללולאה של פולינג, זאת הלולאה של פולינג, בעצם זה פולינג לכתיבה, ואני עוד פעם מעתיק ל-V0, את התוכן של ה-Control Register, ואני מסתכל על הסיבית של ה-Ready, בדיוק כמו שעשיתי מקודם, עם הפקודת End Immediate, כמו שהייתה לי מקודם. אני ממסך את הסיבית הזאת, ואני משווה אותה ל-0. אם השוויתי ל-0, זה אומר שההתקן Not Ready, נכון? ואני חוזר לראש הלולאה. כשאני מגיע לפה, לשורה הזאת, זה אומר בעצם שהסיבית של Ready עלתה ל-1, נכון? כי אז הברנץ' לא נלקח. ומה אני עושה במקרה הזה? אני פשוט עושה Store Word, נגיד המילה שאני רוצה לשדר כתובה ב-A0, תחשבו שאת כל דבר הזה עטוף בפונקציה שנגיד נקראת, איך זה נקרא ב-C, אני כבר לא זוכר, לכתוב קרקטר אחד, האנלוג של get C ל... put C, לא חושב שזה put, אולי put C, אבל משהו כזה, משהו שכותב קרקטר אחד על המסך, בדרך כלל אנחנו משתמשים בפרינט-F, כי אנחנו רוצים, אנחנו מפונקים, ואנחנו רוצים לפרמט את האוטפוט שלנו, אבל בפנים, הפרינט-F קורא לאיזושהי פונקציה שעובדת character by character. אז זאת הפונקציה.
בסדר? בעצם אני מקבלת ב-A0 את הקרקטר שאנחנו רוצים להדפיס, והיא מדפיסה אותו למסך. עכשיו, בעצם לא אמרתי לכם, אבל מאחורי הקלעים יש בהתקן איזשהם רגיסטרים שאומרים לנו איפה בדיוק הקרקטר יופיע, באיזה קורדינטות על המסך. בסדר? ויש לנו גם קרקטרים מיוחדים, קודי אסקי שמחזירים אותנו לתחילת שורה, שמחזירים אותנו לתחילת עמוד, שמוחקים קרקטר קודם, כל מיני דברים כאלה. זה בכלל עוד נבע ממכונות טלטייפ ומכונות כתיבה. בסדר? אז כל המערכת הזאת היא backward compatible עם מכונות כתיבה. מה השאלה? למה זה backward compatible עם מכונות כתיבה? איך הדבר הזה מתבטא שזה backward compatible? קודם כל, ה-layout של המקלדת שלנו הוא הומצא לידי רמינגטון ב-1872, המקלדת QWERTY, וזה נועד בשביל לפתור איזושהי תקלה, בעצם איזושהי מגבלה מכנית שהקלידו יותר מדי מהר על קלידים קרובים, אז המכניקה נתקעה. ואז עשו layout יותר בעצם, יותר מפוזר כדי שקלידים, צירופים של קלידים טיפוסים בשפה גרמנית או אנגלית, לא יופיעו ליד אחד השני. זאת מקלדת QWERTY, ואנחנו עדיין משתמשים בה, למרות שהמימוש הוא כבר מאוד רחוק מהמימוש שהיה אז. עכשיו, איך זה מתבטא פה? הקידוד של הקרקטרס בקודי אסקי, העובדה שאנחנו עובדים עם קידוד בכלל של 8 ביט, שהוא בטח לא מספיק בשביל כל השפות שיש בעולם. נכון, אבל זה לא מערכת יוניקוד. זה שאנחנו עובדים עם מסך בגודל 80x25, או 80x40, זה גם כן איזשהו לגאסי מאוד מאוד עתיק. בסדר? שאלות? כן. אז בפועל מה שיש את האינטראקציה ולא את הפולינג, נכון? מה שהראיתי פה זה פולינג. אנחנו יכולים גם לעבוד בצורה של אינטראפט, אז בעצם בצורה של אינטראפט, הקוד הזה בעצם חוץ מהלולה עצמה, בעצם הקריאה הזאת, איפה הקריאה? או בעצם במקרה הזה כתיבה. השורת קוד הזאת של הכתיבה תבוצע בשגרת טיפול באינטראפט. בעצם יהיה לנו איפשהו Q, נגיד כשאני עושה printf, אני כותב ל-Q הזה, והמערכת הפעלה פשוט מרוקנת את ה-Q הזה כל פעם כשההתקן מתפנה. בסדר? אותו דבר גם לגבי קריאה. עוד שאלות? עכשיו בואו נדבר קצת על תקשורת, איך בכלל התקשורת הזאת עובדת ברמה חומרתית, ולאו דווקא תקשורת עם מקלדת, תקשורת באופן כללי. איך אנחנו גורמים לאיזשהו מידע שאנחנו כתבנו לאותו, בעצם אנחנו חשבנו שכתבנו לזיכרון, אבל בפועל כתבנו להתקן, איך זה עובר לצד השני? הצד השני זה אומר משהו שנמצא פיזית קרוב למעבד שלנו, או משהו נמצא מהצד השני של האוקיינוס, זה לא משנה. בעצם איך אנחנו מעבירים את הדאטה הזה? אז בעצם, אם אנחנו מדברים על העברה של דאטה על כבל, יש לנו עקרונית, בעצם בסך הכל שתי דרכים להעביר דאטה. יש לנו דרך להעביר, נגיד אנחנו רוצים להעביר בייט, כמו בפרוטוקול שתיארתי, אנחנו רוצים להעביר 8 ביט. אנחנו יכולים להעביר 8 ביט בבת אחת, ובשביל זה אנחנו צריכים 8 חוטים מן הסתם, קצת יותר חשמלית אנחנו צריכים עוד, אבל אנחנו צריכים 8 חוטים רק בשביל הרמות הלוגיות האלה, כי אנחנו רוצים להעביר אותם סימולטנית, וזה נקרא, בעצם העברה מקבילית או תקשורת מקבילית, או אנחנו רוצים להעביר אותם בצורה סדרתית. נגיד אנחנו נתחיל מהסיבית הכי גבוהה, וככה עד שנגיע לסיבית הכי נמוכה, אנחנו נעביר אותם בצורה סדרתית, זה תקשורת סריאלית, תקשורת סדרתית, ואז אנחנו נצטרך איזושהי מערכת שנקראת סיריאלייזר, שיודעת לקחת מילה ולהפוך אותה לסטרים, לאיזשהו זרם של סיביות, ואחרי זה מערכת של דיסיריאלייזר שלוקחת את הזרם הזה של הסיביות ועוד פעם הופך אותם למילה, לבית במקרה הזה. בסדר, אז זה בעצם, זה שני האופנים להעביר נתונים. עכשיו, תקשורת סיריאלית, עוד פעם, סיריאלית זה אומר שבכל נקודת זמן נתונה אנחנו מעבירים ביט אחד.
בעצם התקשורת הסריאלית, קודם כל כשמערכות תקשורת ראשונות נבנו, זה לא היה ברור מה עדיף. בעצם היום, אבל פחות או יותר אפשר להגיד שהתקשורת הסריאלית ניצחה בגדול, לפחות בתקשורת על קבל, בתקשורת אלחוטית המצב בדיוק הפוך. ולמשל, בסים קטנים, כמו SPI, כמו I2C, כל הבסים האלה הם בסים סריאליים, וזה בסים לכמויות קטנות של מידע. PCI Express, זה בס רחב, זה בס הכי רחב שיש לנו בצורה רגילה על מחשב. כל התקנים כמו כרטיסים גרפיים, כמו כרטיסי רשת, יושבים על PCI Express, וזה בס סריאלי. USB, מה שנקרא Universal Serial Bus, זה בס סריאלי. SATA ו-FireWire, זה גם כן בסים. SATA בדרך כלל משתמשים בו כדי לחבר secondary storage, כדי לחבר דיסקים. אנחנו גם כן משתמשים בתקשורת סריאלית. בעצם כל המערכות תקשורת רשת קווית, כמו אתרנט, בעצם כל מיני סוגים של אתרנט, InfiniBand, Fiber Channel, כל בעצם כל הרשתות הסופר מהירות שהיום משתמשים בדאטה סנטרס, גם כן תקשורת סריאלית, ויש לנו בעצם איזשהו סטנדרד שאולי אתם מכירים, אני חושב שזה גם כן המציאו אותו לפני שנולדתם, מה שנקרא RS-232, מה שנקרא פורט סריאלי, שהיה לו איזשהו קונקטר מיוחד, נראה בערך ככה, קצת דומה ל-VGA, רק עם כמות שונה של פינים. בעצם התקשורת הזאת, מאחורי יושב פרוטוקול שנקרא UART, שאני אראה לכם אותו היום, אבל בעצם גם כן בס סריאלי. אז זה בעצם, זה לגבי הסריאל, לגבי פרלל, דברים שהם קרובים מאוד למעבד, בעצם שלא צריכים להעביר קבל ארוך, כמו למשל, כל הבאסז שיש בתוך הצ'יפ, אני רוצה להעביר, להזיז, נגיד, דאטה מקור אחד לקור שני של מעבד, רק פרללי, כי אנחנו צריכים שם קצבים מטורפים. ממשקים לזיכרון, גם כן, הרבה חוטים, כי אנחנו צריכים גם שם, גם כן קצבים מאוד גדולים, והחוטים האלה קצרים, אז זה פחות יקר. לפריפרלס, כן, להתקנים היקפיים שבעצם יותר ישנים, כמו אייזה, כמו ATA, כמו סקאזי, כמו PCI, לא PCI Express, זה בעצם כל הבסים האלה הם בסים פרללים. אולי אם אתם זוכרים מחשבים ישנים כשאתם פתחתם והכוננים היו מחוברים בפלט קייבל כזה של הרבה מאוד חוטים במקביל, זה תקשורת פרללית. אם אתם זוכרים מדפסות ישנות, מדפסות סיכות, דברים כאלה, לא יודע, גם כן משהו שהיום לא כל כך מוצאים, אז גם לזה היה פורט פרללי, עם קבל כזה עווה באובי של אצבע, השתמשו בתקשורת פרללית. עכשיו, בעצם היתרונות של תקשורת פרללית, שאנחנו יכולים באותו קצב שעון לקבל קצב יותר גבוה, אם יש לנו בס פרללי ברוחב של 8 ביט, אז אנחנו פי 8 יותר ביטים יכולים להעביר לאותה יחידת זמן, נכון? באותו שעון. ואנחנו בעצם בצד השולח ובצד המקבל, אנחנו יכולים להשתמש בחומרה הרבה יותר פשוטה. אנחנו פשוט שולחים את המילים שלנו כמו שהם. לא צריכים סריאליזציה, לא צריכים דיסריאליזציה, לא צריך כלום. החיסרון, בעצם יש המון חיסרונות. חיסרונות שבעצם שנובעים מהמימוש בעולם האמיתי. כשאנחנו שמים כמה קבלים במקביל ומעבירים עליהם אות בתדר גבוה, כי כל פעם להעביר מ-0 ל-1 זה תדר גבוה, אנחנו מייצרים הפרעות אלקטרומגנטיות בקווים סמוכים. אז זה יוצר הפרעות. אז אנחנו לא יכולים לעבוד בתדר מאוד גבוה. אנחנו גם מקבלים clock skew. התכונות החשמליות של החוטים האלה הם לא אותו דבר. מקצה לקצה, אז כל ביט רואה ערוץ טיפה שונה, שיכול גם להשתנות תלוי איך אנחנו כופפנו את הקבל למשל, ואז יש לנו הפרעות למשל בקלוק עצמו, אז הביטים יצאו ביחד אבל לא הגיעו ביחד, מה עושים עם זה? זה מגביל לנו את התדר. וחוץ מזה, קבל עם 8 חוטים עולה יותר מקבל עם 2 חוטים, נכון? אז זה מייקר כשאנחנו צריכים לעבור למרחקים יותר גדולים. עכשיו, היתרונות של התקשורת הסריאלית, אין לנו בעיה של clock skew,
אנחנו יכולים גם לעשות הרבה פרוטוקולים שבכלל לא מעבירים בהם קלוק. אנחנו עושים קלוק ריקאברי אוטומטי, אנחנו נראה את זה כשנדבר על, על, על UART. קונקטורים יותר פשוטים, תחשבו כמה, כמה פשוט קונקטור של USB מול למשל קונקטור כזה. בסדר, זה מחברים יותר, יותר פשוטים. יש לנו בעצם קבל דק עם מעט חוטים, אז אנחנו יכולים את העובי של הקבל לנצל כדי לסכך אותו טוב מהסביבה. ואז נוכל לעשות אותו יותר ארוך, פחות הפרעות. ובעצם, ובגלל שיש לנו פחות בעיות של, בעיות חשמליות כאלה שמקבילות לנו את התדר, אנחנו יכולים לעבוד בתדרים מאוד מאוד גבוהים. אז למשל, 10 גיגביט אינטרנט שעובד על קבלים, עובד בתדרים מאוד מאוד גבוהים, בגיגה הרצים. החיסרון שאנחנו צריכים חומרה יותר מסובכת בצד השולח, בצד המקבל, כי אנחנו צריכים להפוך מילה לאיזשהו רצף של ביטים, אולי לעשות קודים של תיקון שגיאות, כל מיני דברים כאלה. אבל עדיין, עדיין אפשר להגיד בוודאות של לתקשורת, בעצם עם התקנים היקפיים ואילך, התקשורת הסריאלית ניצחה בגדול. אם אנחנו מדברים אבל על תקשורת אלחוטית דווקא, בתקשורת אלחוטית משתמשים ב... מה שנקרא, טוב זה כבר, אני נכנס ממש לרמה של, של הפיזיקל לייר של הרשת, בעצם משתמשים במה שנקרא QAM modulation, וQAM modulation זה אומר שיש לנו קודבוק, בעצם כמו מילון עם הרבה מאוד מילים בשביל לקודד מידע, אז למשל QAM 256, יש לנו 256 characters כדי לקודד מידע, זה בעצם תקשורת פרללית לכל דבר, כי אנחנו יכולים לשדר לא 0 ו-1, אנחנו יכולים לשדר אחד מתוך 256 characters על התווך הזה שהוא, שהוא אוויר. בסדר, אז בעצם אפשר להגיד שדווקא בתקשורת אלחוטית, אנחנו יותר ויותר התקדמנו בלעשות איזולציה מההפרעות שיש באוויר, בתווך שבו אנחנו מעבירים את הדאטה שלנו, ואז אנחנו יכולים לעבוד בקודבוק יותר גדול, וככה באותו תדר להעביר יותר, יותר מידע. אז לכן בעצם שם המגמה להפך הייתה לכיוון של משהו שאפשר להתייחס אליו כאל תקשורת פרלל. בסדר? שאלות? טוב, בואו נעשה הפסקה ואז נדבר על, על UART, שזה בעצם איזשהו פרוטוקול מאוד מאוד נפוץ לתקשורת סריאלית שאנחנו נדבר עליו עכשיו. בעצם אנחנו ראינו עד עכשיו איך, איך אנחנו מתקשרים עם מתקני input output מתוך MIPS, אבל בעצם בואו נדבר עכשיו איך עובד ההתקן עצמו. וכרגע אנחנו ראינו שיש לנו אפשרות לעשות העברה סריאלית, העברה פרללית, בואו נתרכז בעברה סריאלית, זה משהו שיותר נפוץ, ונסתכל על מה שנקרא Universal Asynchronous Receiver Transmitter, או בקיצור UART, שזה משהו שהוא מאוד נפוץ, אפילו מחשב שיש לו תקשורת ברוחב מאוד מאוד מכובד עדיין, כשאנחנו מחברים אותו, נגיד יש לנו איזשהו מיקרו בקר שרץ, נגיד לא יודע, שטס בדרון שלנו, לא יודע, או עובד במכונית שלנו, או כל מיני דברים כאלה, אנחנו עדיין יכולים לחבר אליו קונסול, מסך ומקלדת, ואם אתם שואלים את עצמכם איך המסך והמקלדת מתקשרים עם הבקר הזה, בדיוק דרך UART. ו-UART יכול לעבור על בלוטוס, יכול לעבור על USB, יכול לעבור על אותו RS-232 שכבר בקושי קיים, אבל ה-RS-232 עד כדי המימוש החשמלי שלו, למשל קנבס שאתם מוצאים בכל מכונית, כשאתם נגיד לוחצים על כפתור להוריד שמשה, בפועל זה מעביר פקודה על רשת קטנה לוקלית שנקראת קנבס, רשת סריאלית כזאת, רק טיפה יותר רובסטית חשמלית, והמנוע של החלון מוריד את החלון. וגם כל מה שאתם רואים בתצוגה על הצגים של המכונית, גם זה מחובר לקנבס, אותו דבר קיים גם בסירות, זה נקרא NMI-2000, אותו דבר אותו קנבס, רק קונקטורים אחרים. בסדר, אז בעצם כל הדבר הזה, כל המידע עובר עליו בפרוטוקול סריאלי שבעצם שאני רוצה לתאר לכם, נקרא UART, ו-UART למעשה מגדיר צד, בעצם הוא מגדיר פרוטוקול תקשורת מכוון, כלומר יש ריסיבר בצד אחד, טרנסמיטר בצד שני, והתקשורת היא כמובן מהטרנסמיטר לריסיבר. אם אנחנו רוצים תקשורת דו-כיוונית, אז אנחנו נצטרך לשכפל את המערכת. בסדר? ופה אנחנו יכולים להבדיל בין, למעשה בין שלושה סוגים של תקשורת. קודם כל תקשורת שנקראת סימפלקס. סימפלקס זה אומר שאנחנו עובדים בכיוון אחד. יש צד ששולח, צד שמקבל. זה קצת לא...
זה קצת לא, לא, לא מעשי, כי לכל דבר שאנחנו שולחים, אנחנו לפחות רוצים לקבל איזשהו חיווי. כל פרוטוקול תקשורת נורמלי, שנבנה מעל ל-UART, ירצה לקבל חיווי, לקבל איזשהו acknowledgement. האם מה ששלחתי יתקבל? יתקבל בלי שגיאה? האם אני צריך לשלוח מחדש? אז לכן ערוץ תקשורת אחד לא, לא, לא יספיק לנו. אנחנו צריכים גם ערוץ חזרה. בסדר? גם אם אנחנו מתקשרים, גם אם יש רק צד שולח וצד מקבל, הצד המקבל עדיין צריך ערוץ חוזר ל-acknowledgement. ופה אנחנו יכולים לדבר על תקשורת דו-כיוונית full duplex. זאת אומרת, יש לנו שני ערוצים, שני קווים נפרדים, חוטים נפרדים, אחד מצד A לצד B והשני בחזרה. או half duplex, זה אומר שאנחנו משתמשים באותם חוטים לתקשורת קדימה ואחורה, ואז אנחנו עושים ארביטרציה על מי ניגש לקריאה, מי ניגש לכתיבה. בסדר, אז זה בעצם, כך אנחנו יכולים פיזית לממש UART. עכשיו, אנחנו בפרוטוקול הזה לא מעבירים שעון. אז השעון, אנחנו נצטרך לגלות אותו מתוך הסיגנל שאנחנו רואים על החוטים שלנו. וכיוון שאנחנו לא מעבירים שעון, אנחנו צריכים בהכרח ששני הקווים, ששני הצדדים, הריסיב והטרנסמיט, ידעו מה הפרמטרים של התקשורת. למשל, באיזה קצב אנחנו מעבירים נתונים, כלומר, מה אורך של הסימבול, מה אורך של ביט ביחידות זמן. האם אנחנו מעבירים בקצב של קילוביט לשנייה או מגביט לשנייה, זה צריכים לדעת, שני הצדדים צריכים לדעת, הפרוטוקול לא מגדיר איזשהו קצב סטנדרטי. אז הוא מגדיר איזשהו רנג' של קצבים, ועל שני הצדדים להחליט באיזה קצב הם עובדים מראש. אפשר מעל זה לבנות איזשהו פרוטוקול של handshaking, כמו שאם אתם זוכרים, אי פעם השתמשתם במודמים שעבדו על קווים טלפונים, אז בהתחלה היה כזה רעש שהמודם היה עושה, ואחרי זה הכל הפך לשקט. אז הרעש הזה זה היה זמן של handshaking, ששני הצדדים ניסו לתאם באיזה קצב ובאיזה פרמטרים הם עובדים. כן. זאת אומרת שחברות האינטרנט משקרות לנו שאומרות שזה נגיד 200 מגבייט לשנייה, אתה אומרת 200 מגבייט לשנייה? קודם כל, כשחברות האינטרנט מוכרות לך שירות, הם בדרך כלל מדברים במונחים של מגביט ולא מגבייט. לא, זה בי קטנה. זה בי קטנה. בי קטנה זה ביט ובי גדולה זה בייט. בסדר, אז בדרך כלל רוחב סרט של תקשורת בעצם כתוב במונחים של מגביט לשנייה, והמגביט זה בעצם זה ברוטו. זה כולל כל התוספות שיש לך לתיקון שגיאות ולאקנולג'מנט. בעצם חבילה כשרשתות תקשורת נבנות בעצם כמו בצל עם שכבות, שכל שכבה מוסיפה קצת אוברהד, ולכן בפועל כשאתה בבראוזר בודק מהירות של התקשורת, אתה לא מגיע ל-200 מגביט לשנייה. הפיילוד שאתה רוצה להעביר תופס פחות, תופס איזשהו אחוז, אחוז גדול אמנם, אבל לא 100%. בסדר? אז בעצם, אז שוב, פה שני הצדדים צריכים לדעת מראש באיזה פרמטרים הם עובדים, אז אנחנו נראה בדיוק מה הפרמטרים, אחד מהם זה קצב. ואנחנו עושים סריאליזציה ודסריאליזציה של המידע באמצעות חומרה שנקראת Shift Registers. אני חושב שאנחנו כבר דיברנו על Shift Registers, אבל רק כדי להזכיר. בעצם בואו נראה איך אנחנו עושים דסריאליזציה באמצעות Shift Register. אז בעצם האינפוט שלנו הוא סריאלי, מגיע לנו אינפוט. למשל בואו נחשוב על סדרה כזאת. 1, 0, 1, 0, 1, 1. בסדר, אני קורא אותם מימין לשמאל. מי שנמצא הכי ימינה, הוא בעצם ראשון הוא ראשון שהגיע, והוא ראשון הוא ראשון שיקרה. בסדר? עכשיו, יש לנו פה פליפ-פלופים, זה DFFים רגילים שלנו, שמקבלים כניסת קלוק, ובעצם יש פה קלוק, ויש פה כניסה שנקראת שיפט. אז בעצם, איך אנחנו עושים דסריאליזציה? אנחנו כל פעם כשאנחנו מעלים כניסת שיפט לאחד, במחזור שעון הבא שקורה, הפליפ-פלופ הזה אוכל את הביט הראשון. בסדר? זה הכניסה שלי. בסדר? ובינתיים לא משנה מה היה הסטייט של הפליפ-פלופים האלה. בסדר? עכשיו על החוט שלי בא האפס. זה קורה ביחידת זמן הבאה. אני עוד פעם מעלה את השיפט,
בקלוק הבא, נגיד הקלוק הוא יותר מהיר מהמהירות של הכניסה, זה מה שיהיה גם במימוש שלנו. אז עכשיו הפליפ-פלופ, הכניסה הזאת שלו D רואה 0, נכון? ומה רואה הכניסה של הפליפ-פלופ הבא? רואה את ה-1 הזה, נכון? אז זה יוכל 1 וזה יקבל 0, נכון? וככה הדאטה מפעפע. עוד פעם שיפט, עכשיו בכניסה שלי יש לי 1. אז ה-1 הזה יעבור לכאן, ה-0 הזה יעבור לכאן, וה-1 הזה יעבור לכאן, יהיה פה 1. בסדר? עוד כניסה, עכשיו יש לנו 0, אז ה-1 הזה יעבור לכאן, ה-0 הזה יעבור לכאן, ה-1 הזה יעבור לכאן, ופה יהיה לנו 0. ועכשיו בעצם, שימו לב שאנחנו מילאנו את כל, את כל הרגיסטר הזה בביטים, נכון? כל הפליפ-פלופים עכשיו מלאים. אז עכשיו אנחנו יכולים פשוט לשלוח אותם החוץ. יכול להיות שאנחנו נשים פה תור פיפו קטן, שיאגור את הדאטה. פשוט יהיו פה עוד כמה רגיסטרים שמנועלים כתור פיפו, רגיסטרים כבר ברוחב של 4 בייט. 4 ביט, סליחה. זה בעצם, זה דסריאליזציה ל4 ביט. בדרך כלל עושים את זה בקוונטות של 8 ביט, ולא של 4 ביט. בסדר, זה רק פשוט, כי לא נכנס לי 8 למסע. בסדר, אז זה, ככה עושים דסריאליזציה עם שיפט רג'יסטר. איך עושים סריאליזציה? סריאליזציה זה פרלל טו סיריאל. אותו דבר. עכשיו בעצם אני מכניס את הכניסות של ה... בעצם כניסות של הפליפ-פלופים. יש לי, כל הכניסות שלי באות במקביל. בסדר, אלה הכניסות שלי. ועכשיו אני, כשאני אומר, בעצם יש פה, אתם רואים, שמתי פה גם מוקס. עכשיו כשהמוקס הזה במצב 0, כשהמוקס הזה במצב 0, שזה בעצם אומר, אני עושה, יש פה right not, right, בעצם כשאני מוריד את ה-right ל-0, זה אומר שאני טוען את כל הפליפ-פלופים בערכים האלה. בואו נכתוב פה למשל 1, 0, 1, 1. אז נגיד היה פה, טענתי פה 1, 0, 1, 1. בסדר? אז עכשיו בעצם עשיתי את זה פעם אחת, ועכשיו אני צריך לבלות 4 מחזורי שעון כדי להעביר את הדאטה על החוט, נכון? אז בעצם עכשיו אני מעלה את ה-right ל-1, את ה-right not ל-1, זה אומר שאני במקום right אני עושה shift. בסדר? אז המוקס הזה עכשיו עובר למצב הזה. בסדר, ומה קורה כשאני מעלה שעון? קודם כל, לפני שאני מעלה שעון, הפליפ-פלופ הזה, עכשיו הקבל הזה רואה 1, נכון? החוט הזה רואה 1, זה האוטפוט של הפליפ-פלופ הכי ימני. עכשיו אני מעלה שעון, מה קורה כשאני מעלה שעון? הקו הזה ב-1, זה אומר שאני פשוט אעשה shift right לכולם, נכון? אז הקבל כבר ראה את ה-1 הזה והוא כבר שלח אותו לאן שהוא צריך, ועכשיו ה-0 הזה יעבור לכאן, ה-1 הזה יעבור לכאן, ה-1 הזה יעבור לכאן. בסדר? ופה יקרה משהו, כן, תלוי כבר מה הכניסה הזאת רואה, לא כל כך אכפת לי. עכשיו בעצם, עכשיו הקבל הזה רואה ספרה 0, נכון? עוד פעם שעון, עוד פעם שיפט, אז אני אכתוב פה 1. עוד פעם שעון, עוד פעם שיפט, אני אכתוב פה 1. וככה אני בעצם הפכתי 4 ביטים שיש לי בו זמנית במקביל, ל-4 ביטים שאני מעביר אותם נגיד במקרה הזה, מה-least significant bit ל-most significant bit, בדרך כלל עושים הפוך, על חוט אחד, על חוט סריאלי. כן. לא, אז בעצם השאלה, מתי אני מסיים את הקלט. הקלט שלי ברוחב 4 ביט, זה אומר שאני צריך 4 מחזורי שעון כדי לשדר אותו. אחרי מחזור שעון רביעי, יהיה לי בקר, שיתערב עוד פעם, והוא יעלה, בעצם הוא יוריד את הקו הזה עוד פעם לאפס, ויטען את הקלט הבא. מה שזה אומר בעצם שפה, אם יש לי פה מנגנון פיפו, שאני ממלא, בעצם אני כמובן אדאג לקרוא את המילה הבאה, מתוך הבאפר הזה. בסדר? כן. אפשר לממש דסריאליזציה, או במקרה הזה סריאליזציה, בכל מיני דרכים, זה דרך הכי נפוצה. כי בעצם היא לא עולה לנו יותר מסתם רגיסטר אחד, זה נקרא שיפט רג'יסטר, זה התקן מאוד מאוד נפוץ. בעצם מתי משתמשים בו? למשל אם יש לי 100 רגליים שיוצאים מהמעבד שלי ואני רוצה לחבר משהו רחב. אז אני עושה סריאליזציה ומעביר על 100 רגליים את כל הדאטה שלי. אז אני שם שיפט רג'יסטר בצד אחד, שיפט רג'יסטר בצד שני. בעצם זה אותו התקן שעושה גם סריאליזציה וגם דסריאליזציה. הוא זול. הוא עולה לך כמו פליפ-פלופים, עוד קצת, בעצם כמו רגיסטר עם פליפ-פלופים ועוד קצת חוטים. למעשה כשאתה קונה רגיסטר, למעשה אתה קונה שיפט רגיסטר.
בסדר. עכשיו בואו נסתכל על מה קורה באותו חוט תקשורת ב-UART. אז בעצם החוט שלנו במצב ברירת מקדל שלו נמצא גבוה באחד. אחד זה אומר בעצם רמה לוגית גבוהה, זה מתורגם לרמה חשמלית שהיא לאו דווקא כמו הרמה החשמלית שלנו בתוך המעבד, זה בדרך כלל מתחים יותר גדולים כי זה קבל יותר ארוך. אז נגיד בדרך כלל מדובר פה על 5 וולט, נגיד באחד, במעבד זה יכול להיות נגיד 0.9, ו-0 למטה, למה דווקא אחד, למה דווקא מתח גבוה בברירת מחדל, זה עוד לגאסי מהטלגרף, כי בעצם כשהייתה איזושהי תקלה בתקשורת, אז הייתי רוצה לא יודע, לגעת בקו ולהתחשמל, כדי לוודא שהקבל לא נקרא. כן, אז לכן בעצם, לכן מצב ברירת מחדל זה מצב גבוה. אז כשאני רוצה להעביר, כשאנחנו מעבירים דאטה ביחידות של פריים, זה נקרא פריים, ובעצם הפרוטוקול מגדיר מה התצורה של הפריים. אז קודם כל, כל פריים מתחיל במה שנקרא start bit, שזה אומר בעצם הקו מגבוה יורד לנמוך, למשך, זה נקרא אורך סימבול. בואו נקרא לו T. עכשיו, אורך סימבול הזה בעצם הוא קשור בקצב העברת הנתונים, שאנחנו צריכים להחליט עליו מראש. אנחנו לא יודעים להגדיר את זה בתוך הסטנדרט, יש רק איזשהו רנג'ה ל-T הזה. בסדר, אז זה נקרא אורך סימבול. אז קודם כל יש לנו start bit, תמיד 0, הקו יורד מ-1 ל-0, אחרי זה יש לנו data bits, אנחנו משדרים סימבולים, הפרוטוקול מאפשר לנו לשדר מ-6 עד 8 data bits, אני לא ראיתי שמישהו משדר כמות שונה מ-8 data bits, כי בדרך כלל אנחנו עובדים ביחידות של bytes, אז אנחנו פה שידרנו 8 bits, בעצם מאיפה יצאו 8 bits אליהם? יצאו בדיוק ממערכת כזאת, נכון? זה בעצם, זה החוט שעליו אנחנו מעבירים. בסדר, אז אנחנו מייצרים 8 bits, ופה תוכן יכול להיות שרירותי, יכול להיות שזה הכל ביטים של 0, יכול להיות שזה הכל ביטים של 1, בעצם זה תלוי בתוכן של המילה שאנחנו משדרים, מילה של 8 ביט. אז זה בעצם, זה הדאטה עצמו. אחרי זה יש לנו עוד ביט, שאנחנו משדרים, הוא נקרא parity bit, אנחנו יכולים גם להחליט שאנחנו לא משדרים parity bit, השידור הזה אופציונלי. וparity bit מיועד לתיקון שגיאות. אנחנו יכולים, יש 3 אפשרויות, או בעצם 4 אפשרויות. אפשרות, קודם כל, אפשרות אחת לא לשדר בכלל, parity bit. אפשרות אחרת זה לשדר even parity. Even parity זה אומר שה-data bits, מילה שמכילה data bits, ו-parity bits זה תמיד מילה זוגית. בסדר? כמות זוגי של אחד. עוד parity זה אומר שיש לנו כמות אי-זוגית של אחד. ו-fixed parity זה אומר שה-parity bit הזה תמיד או 1 או 0, מה שנחליט. בסדר? ואז אנחנו יכולים לבדוק שגיאות. אנחנו שידרנו, אם שידרנו משהו תקין, ואנחנו למשל ב-even parity, אז אנחנו צריכים לספור את כמות הביטים, והם צריכים, וצריכה להיות, צריך לתת לנו מספר זוגי. ואם אנחנו רואים מספר אי-זוגי, זה אומר שיכול להיות שאחד מהביטים נפגע. יכול להיות שגם 3 נפגעו. נכון? אבל מספר אי-זוגי נפגע. אנחנו לא יודעים איזה ביט נפגע, אנחנו לא יודעים כמה ביטים נפגעו, אבל אנחנו יודעים שיש איזושהי שגיאה. בסדר, אז בצורה כזאת אנחנו ברמה יותר גבוהה של מי שיושב מעל הפרוטוקול, הוא יגיד, רגע, יש פה שגיאה, בואו נשדר את זה מחדש. בסדר, או שמעל זה יש קוד לתיקון שגיאות יותר מסובך, שלא רק אומר לנו אם יש שגיאה, הוא גם מאפשר לנו להתאושש מהשגיאה ולתקן אותה. בסדר, אבל הפרוטוקול מאפשר לנו בדיקת פריטי, שזה דבר הכי פשוט שאפשר לעשות. בסדר, ויש לנו סיום של הפריים, זה נקרא stop bit, stop bit זה בעצם עלייה של הקו לגבוה, stop bit יכול להיות 1, 1.5 או 2. 1.5 זה אומר בעצם שאנחנו משדרים סימבול וחצי, כלומר 1.5 T. פה אנחנו מדברים על משהו אנלוגי, אז הדבר הזה יכול לעבוד גם ביחידות יותר קטנות בעצם בשברירי T, זה לא קשור לתדר של השעון שאיתו המערכת הספרתית עובדת, המערכת הספרתית תעבוד בדרך כלל בשעון שהוא הרבה יותר מהיר מה-T הזה. בסדר? אז ככה נראה פריים של UART. בואו נראה איך עכשיו אנחנו מממשים תקשורת כזאת.
כי שימו לב, הדבר הזה הוא אסינכרוני. כשאנחנו מקבלים תקשורת, אנחנו לא יודעים מתי מתחילה, בעצם מתי קורה האיבנט הזה, הירידה של הקו שמצביעה על תחילת פריים, מתי מתחיל הסטארט ביט. הוא יכול להיות לגמרי לא מתואם עם השעון שלנו, נכון? מערכת הסינכרונית. אז איך אנחנו נדע? אין לנו פה קלוק. שני הצדדים אין להם קלוק משותף, ואין לנו שום קלוק ספציפי לתקשורת הזאת, כי קלוק זה אומר עוד חוט. אז בעצם אנחנו צריכים לגלות את השעון הזה מכאן. איך אנחנו עושים את זה? כלומר, אם יש לנו שעונים לא מסונכרנים, אני עדיין צריך להניח ששני הצדדים יודעים מה זה T. לפחות בערך. תכף תראו למה בעצם מספיק לי לדעת אותו בערך. ויכול להיות שיש לי גם ג'יטר בשעונים, יכול להיות שאני לא לגמרי מדייק בתדר הזה, אבל אני מניח שאני יודע מה זה T. אני רק לא יודע מתי, אני לא יודע את הפאזה, אני לא יודע מתי בעצם, מתי יש לי התחלה של הפריים. אז מה אני יכול לעשות? לא, אבל בעצם אני לא רוצה שום דבר שמעביר לי את השעון. אני רוצה להיות מאוד פשוט. אבל על מנת לקבל את זה מהתחלה עד הסוף, אני צריך להבדיל איפה מתחיל ביט אחד, איפה נגמר ביט, איפה מתחיל ביט הבא, איפה נגמר ביט הבא. אני לא יודע. השעון שלי לא מסונכרן. אז מה עושים כשיש לי משהו אסינכרוני ועובד בקצב איתי? מה אני יכול לעשות? בעצם בואו אני אצייר לכם את זה עוד פעם. נגיד אני רוצה לגלות את האיבנט הזה. הנה זה האיבנט. וזה השעון שלי. השעון שלי נגיד עובד ככה. אלה הטיקים של השעון. האיבנט הזה לא נופל לי בדיוק על הטיק של השעון. יכול ליפול איפה שבא לו. כי המערכת הסינכרונית. אבל מה אני יכול להבטיח לכם? נגיד האורך של הסימבול הוא כזה. כן, זה הטי. מה אני יכול להבטיח לכם? אם השעון שלי מספיק מהיר, אני יכול לעשות אוברסמפלינג, אני יכול לדגום הרבה פעמים, ומתי שאני אגלה שיש פה אפס, נכון? מסכימים? יהיו לי יותר מדגימה אחת בתוך הסימבול הזה, אז אני אגלה שיש לי אפס. לא בשעון הזה, בשעון הבא. בסדר, אז אני עושה אוברסמפלינג, זה דבר הכי פשוט שאני יכול לעשות. אז אני עושה אוברסמפלינג, בדרך כלל היחס של אוברסמפלינג הוא 1:16. UART זה פרוטוקול איטי. אני לא חושב שאפילו איזשהו abuse של UART יכול להביא לכם יותר ממגביט לשנייה. אגב, כשאנחנו מדברים, עוד דבר חשוב לגבי יחידות מדידה של קצב או של capacity. Capacity זה אומר כמה מידע אני יכול להעביר על הערוץ. מדברים על יחידה של מה שנקרא בוד. בוד זה סימבולים לשנייה. עכשיו, לא כל הסימבולים מיועדים להעברה של דאטה של המשתמש. אתם רואים, יש לכם סטופ ביט, יש לכם פריטי ביט, יש לכם סטארט ביט. אני לא נהנה מזה שיש לי ביטים כאלה, כי אני לא יכול לשים שם את המידע שלי. אני נהנה רק מהדאטה ביט. אז זה נקרא בוד רייט. בוד רייט זה בעצם כמה סימבולים לשנייה אני יכול להעביר. מתוך זה, קצב יותר נמוך זה ביט רייט. זה כמות הדאטה ביט. אז מה שספקי תקשורת נותנים זה הביט רייט. עכשיו, מעל זה כמובן יש עוד הרבה פרוטוקולים נוספים שכל אחד אוכל מהם, אוכל קצת מהקצב הזה, מהקפסיטי הזה, כדי להעביר כל מיני מידע שירות בעצם בכל שכבה של פרוטוקול תקשורת. בעצם אני אוכל עוד ועוד מה-useful capacity הזה בשביל לנהל את הפרוטוקול. אז פה בעצם אתם כבר רואים שאנחנו אכלנו כמות לא מבוטלת של הבוד רייט, בעצם והביט רייט יותר נמוך. בסדר? בטח. מה זה even parity? בעצם מה זה parity bit? מה זה parity bit? אני כשאני משדר נגיד מילה שהיא זוגית, יש לי 8 ביט, כן? ויש לי מספר זוגי של סיביות, אז בעצם אני מייצר parity bit ככה שהמספר הזה עכשיו של 9 ביט תמיד יהיה זוגי. בסדר? תמיד מספר זוגי של סיביות. אז אם המספר שלי היה עם מספר זוגי של סיביות, אז הparity bit שלי יהיה 0. ואם המספר היה עם מספר אי זוגי של סיביות, הparity bit יהיה 1. כי אז אני הופך את המספר לזוגי.
אז אם קרתה פה איזושהי תקלה חשמלית, והסיבית שלי אחת הפכה מ-1 ל-0, פתאום אני אגלה שהפריטי לא קונסיסטנטי. אם היו לי שתי שגיאות, אז אני לא אגלה את זה. אבל הסתברות של שתי שגיאות היא הרבה יותר נמוכה מהסתברות של שגיאה אחת. בסדר, אז אני, אם יחסות לרעש שלי בערוץ התקשורת הזה יחסית גבוה, אז אני אדע לגלות שגיאות של, בעצם של החלפה של ביט אחד, אני לא אדע איזה ביט. מעל זה כמובן יש לי מנגנון יותר מתקדם של, של תיקון שגיאות. בסדר? CRC וכל מיני דברים אחרים. בסדר? מה שנקרא checksum באופן כללי. אז בעצם אמרנו שאנחנו עושים oversampling של הערוץ, אנחנו עושים דגימה בקצב יותר גבוה, בדרך כלל, שוב, הסטנדרט לא מגדיר מה הקצב, תממשו איך אתם רוצים, אבל בדרך כלל עושים oversampling של P16, כלומר, כל סימבול של הערוץ האנלוגי הזה נדגם 16 פעמים. בסדר? ואז גם אם השעון לא מסוכרן, אני יכול, נגיד, לדגום אותו בין 15 ל-17 פעמים, נכון? משהו כזה. תלוי איפה בדיוק אני התחלתי. אז בעצם איך נראה סיקוונס של קליטה? יש לי קאונטר, שבעצם רץ בקצב של השעון המהיר, P16 מקצב של הפרוטוקול, ואז כמובן כשאני אומר שאני רוצה להפעיל UART ב-16 קילוביט לשנייה, או קילובוד לשנייה, אז בעצם זה קובע את קצב השעון הזה שאיתו אני עושה oversampling, וכיוון שבעצם השעון הזה נובע מאיזשהו שעון מרכזי יותר מהיר, אז אני אף פעם לא אדייק בדיוק בקצב של המערכת, אני יכול להיות בפרומיל נגיד מעל או מתחת, זה לא כל כך משנה. אז מה שאני עושה, אני דוגם את הקו כל פעם בקצב של P16 מ-T, T/16, ואני ממתין עד שהקו נעשה לאפס. בסדר, אז נגיד, זה היה הקו שלי, הוא ירד לאפס, ואני דגמתי אותו כאן, ואחרי זה אני דגמתי אותו כאן. בסדר, אז זה המקום שבו אני פעם ראשונה ראיתי אפס. אז אני מאפס את הקאונטר, ועוד פעם נותן לו לרוץ. ברגע שהקאונטר מגיע ל-7, 7 זה אמצע בין 0 ל-16, אז בעצם פה אני דגמתי 0 זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, פה אני דגמתי 7, אני עדיין רואה 0 מן הסתם, אבל למה אני ממתין ל-7? כי 7 ביחידות האלה זה אמצע הסימבול, נכון? זה לא חייב להיות ממש אמצע מתמטי, אבל זה איפשהו אמצע פלוס מינוס 1/16, נכון? זה קירוב לא רע לאמצע. אז בעצם בנקודה הזאת אני מאפס עוד פעם את הקאונטר, ועכשיו אני מתחיל לספור ביחידות של 16. בסדר? אז עוד פעם, מה זה ייתן לי? בואו נצייר עכשיו את כל הדיאגרמה הזאת. פה אני מצייר את הדאטה ביטס. זה סטארט. זה דאטה ביט 0, דאטה ביט 1, דאטה ביט 2, וכך הלאה. עכשיו אני גיליתי את ה-0 כאן, באיזשהו מקום כאן גיליתי את ה-0, ספרתי עד לאמצע, פה אני איפסתי את הקאונטר. עכשיו אני סופר עד 16, ואני לוקח את הערך כאן. סופר עוד פעם עד 16, לוקח את הערך כאן. סופר עוד פעם עד 16, לוקח את הערך כאן. בסדר? אתם רואים? אני הסתנכרנתי, למרות שהמערכת לא מסונכרנת. בסדר? עכשיו, הטענה שלי שגם אם אני אזייף בתדר, אם הצד המקבל והצד השולח, אני אצייר עוד פעם, זה דאטה ביט 0, דאטה ביט 1, דאטה ביט 2, וכך הלאה. אני פה ראיתי את ה-0 פעם ראשונה, דגמתי פה, בעצם ספרתי פה עד 7, נפלתי למרכז, דגמתי את הערך פה. ספרתי 16, כן, מפה אני ספרתי 7, פה אני ספרתי 16, דגמתי את הערך כאן. ספרתי 16, דגמתי את הערך כאן. ספרתי 16, דגמתי את הערך כאן. בסדר? אז אתם רואים, אני הסתנכנתי לתחילת פריים. עכשיו, יכול להיות שנגיד שאני זייפתי, הצד השולח חושב שהוא משדר ב-16 קילובוד לשנייה, ואני חושב שאני משדר ב-17, שאני קולט ב-17. אז יכול להיות שאם אני זייפתי, אז אני אדגום כאן. בסדר? ואחרי זה זייפתי, אני אדגום כאן.
ואחרי זה אני אדגום כאן. אם הדיסקרפנסי שלי בין שני התדרים היא לא כזאת גבוהה, כמה אחוזים בודדים, אני עד לסיום של הפריים, אני לא אצא עדיין מהרוחב של הסימבול. את הסימבול האחרון של השידור, אני אדגום עדיין לפני, בעצם לפני נקודת ההתחלה שלו. ואז בפריים הבא אני אסתנחרן עוד פעם, נכון? כי בכל פריים מסנחרן את המערכת מחדש. אתם רואים את זה? אז לכן גם אם אני לא לגמרי מסונכרן מבחינת התדר, הפריים הוא מספיק קצר בשביל שאני לא אצבור שגיאה הרסנית. ואני עוד פעם מסנכרן בתחילת פריים. בשביל זה אני צריך את הסטארט ביט. זאת נקודת סינכרון. בסדר? אז זאת דרך הכי פשוטה. למעשה מה שאנחנו עשינו נקרא clock recovery. אנחנו בעצם גילינו את הקלוק, אנחנו גילינו את הבאונדריז, את המעברים בין סימבול לסימבול, בלי שמישהו אמר לנו בעצם מתי השידור התחיל. שאלה? מישהו צריך להגיד לי את הקצב, מישהו צריך להגיד לי את T, אני בעצם צריך ששני הצדדים יחליטו על ה-T, וכאמור, יכול להיות שצד אחד חושב שה-T שלו הוא מסוים, וצד שני מממש את ה-T הזה בקצב טיפה שונה, זה לא יכול להיות הבדל של פי שתיים. לא, לא מסך, אני פשוט קובעים. כשאני מפעיל פרוטוקול סריאלי, אני צריך ששני הצדדים ידעו באיזה קצב הם עובדים. אז אם יש לי התקן, שאומרים יש לו פורט סריאלי, על ההתקן הזה כתוב, הפורט סריאלי עובד ב-115 קילו בוד לשנייה. ואם אני מנסה בקצב אחר, אז הוא לא יעבוד. יש אפשרות לעשות משהו מעל לפרוטוקול, או מתחת לפרוטוקול של UART, מנגנון של handshake, שינסה לגלות את התדר. אני אנסה כל פעם לשדר בתדר שונה, והצד השני ינסה לגלות אותו. גם אפשרי. ואז בעצם הפרוטוקול אומר שאני אשדר איזשהו pattern ידוע. ישדר איזשהו magic word שאני יודע מהו, ואז אני אנסה לגלות אותו. אני אנסה לחוש את המילה הזאת בכל מיני קצבים שונים, עד שאני אראה את אותם הביטים שהוגדרו מראש. אז ככה עובד handshake בדרך כלל. פה אנחנו בעצם נמצאים רמה אחת מעל. אנחנו כבר החלטנו באיזה תדר אנחנו עובדים. בסדר? ומה שאני מנסה להגיד שהמנגנון הזה הוא מאוד רובסטי לשגיאות בתדר. אני יכול לטעות בכמה אחוזים בודדים, כי הפריימים שלנו מאוד קצרים. בסדר? שאלות? טוב, אז בעצם, כאמור, אנחנו מדדנו בצורה כזאת דאטה ביטס, דגמנו פריטי ביט, דגמנו סטופ ביט, שוב, בהתאם לקונפיגורציה של הפריים, שאני מניח ששני הצדדים יודעים אותה מראש. כלומר, אני יודע כמה ביטס אני צריך לצפות, אני יודע האם יש לי פריטי ביט, אני יודע גם מאיזה סוג הפריטי ביט, וככה אני יכול לבדוק פריטי, ואני יודע גם מה האורך של הסטופ ביט. ואחרי שסיימתי עם הסטופ ביט, אני עוד פעם ממתין לנקודת סינכרון הזאת, בעצם לירידה של הקו לאפס. וסטופ ביט הוא תמיד אחד, כי אז אני יכול לגלות מעבר לאפס. בסדר? שאלות על זה? אז בעצם ככה עובד UART, בעצם זה RX וה-TX ביחד. פה למעשה אני מניח שזה תקשורת פול דופלקס. בסדר, בעצם הקווים האלה הם קווים נפרדים. אני יכול גם לעשות משהו שהוא חשמלית משתמש באותם חוטים, וזה מנגנון יותר מסובך, זה מה שנקרא half duplex. אבל פה אני מניח שיש לי קו נפרד ל-RX, קו נפרד ל-TX. עכשיו בפועל חשמלית, כשאני לא יכול להעביר פוטנציאל על חוט, בלי שיהיה לאיזשהו פוטנציאל רפרנס, אז לכן כשאנחנו אומרים שיש לנו רק חוט אחד, בפועל יש עוד חוט אחד שהוא ground, שהוא האפס, הוא הרפרנס שלי. בסדר? אז במקרה הזה יש פה עוד חוט אחד, אז זה קבל של שלושה גידים, למעשה. זה בעצם, זה אדמה. אז בעצם, איך המערכת עובדת? יש לי פה מנגנון שמקבל שעון של המערכת, השעון של המערכת בדרך כלל עובד במגה-הרץ, אם כן, התקשורת הזאת היא הרבה יותר איטית. אז יש לי פה משהו שיודע לחלק את השעון הזה. אנחנו כותבים לו, וזה בעצם עוד רגיסטרים שאני לא כתבתי, אבל רגיסטר הזה אני כותב לו בוד רייט, והוא יודע מהשעון הזה לקחת את הבוד רייט הזה, להכפיל אותו ב-16, ולייצר את השעון שלי מחלוקה של שעון המערכת. אז אף פעם לא יהיה בדיוק אותו דבר, אם שעון המערכת פה נגיד עובד בקצב מסוים, ובצד המקבל הוא עובד בקצב אחר, אני יכול רק לעבוד עם איזשהם שברים, עם איזשהם מספרים רציונליים, ביחידות של הקלוק הזה, אז אני אף פעם לא יודע לייצר בדיוק אותו T,
בשני הצדדים, אם אין להם קלוק בעצם מאסטר שעובד באותו קצב, אבל אנחנו אמרנו שאנחנו לא כל כך רגישים לשגיאות האלה, והיחס פה הוא בעצם עצום, פה אנחנו מדברים על עשרות או מאות מגה הרץ, ובוד רייט טיפוסי אנחנו מדברים על נגיד עד 100 אולי 200 קילו בוד. לשנייה, כן? בוד בעצם, בוד זה, הוא כבר לשנייה, כן? הוא בעצם סימבולים לשנייה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בואו נסתכל על ערוץ של RX. אז ערוץ של RX מגיעים לביטים, שזה בעצם הסטופ ביטס, הדאטה ביטס, פריטי ביטס, סטארט ביטס, בעצם כל מה שמגדיר פריים. השיפט רג'יסטר הזה זה דסיריאלייזר, ושימו לב שהדסיריאלייזר, אני מחלק פה את השעון ב-16, כמו שאתם רואים, כי אנחנו עושים הזזה של השיפט רג'יסטר כל 16 פעימות שעון, נכון? זה בדיוק אותם דגימות כל 16 ריצות של הקאונטר, רק אנחנו קובעים את הפאזה של השעון, כלומר מתי להתחיל את הדגימה לפי אותו בעצם מנגנון של סינכרון שאני תיארתי מקודם. אבל אחרי זה השיפט רג'יסטר בעצם כל 16 פעימות שעון עושה שיפט אחד, ובעצם צורך ביט אחד מהכניסה. ומה שהוא עושה בעצם, הוא עושה דסריאליזציה, הוא ראה מילה של 8 ביט, דחף אותה לאוטפוט באפר. בעצם יש לי פה תור פיפו, עכשיו כבר בקוונטות של בייט. בסדר, אז פה בעצם, פה נאגרים הבתים שלי ככה. פיפו, first in, first out. זה בעצם, זה חוצץ, כי יכול להיות שהתוכנה שקורית עכשיו מהממשק הזה לא יכולה לעבוד, או לא נוח לה לעבוד בקצב של השידור, יכולה אולי לנוח לזמן יותר ארוך, ואז מה קורה לדאטה שנצבר לי עד עכשיו? תחשבו שאני נגיד רוצה לחבות שריפה, ואני עובד בקוונטות של דלי, אבל הברז שלי לא ממלא לי דלי בבת אחת, אז אני שם את הדלי, ובינתיים אני הולך לחבות את השריפה, אבל המים נשפחים, נכון? אז תחשבו שיש לי שם מנגנון שממלא לי כמה דליים, ואז אני בא בקצב שלי ושופך אותם על השריפה. בסדר, אבל בינתיים מישהו מכין לי את הדליים המלאים. אז זה בדיוק המנגנון הזה של ה-output buffer, החוצץ הזה. ולמעשה, זה מתמפה. אתם זוכרים את ה-RX data register? זה מתמפה לאיזושהי כתובת בזיכרון על ה-MIPS, נכון? זה מה שאנחנו רואים בתור memory mapped register, אחד מהם לפחות. אז שם יושב הדאטה. עכשיו יש לי עוד רגיסטרים של סטטוס, יש לי איזשהו notification, איזשהו פלאג של ready ופלאג של received. בסדר, תכף אני אתאר לכם בעצם איך נגיד המתכנת של MIPS רואה את המנגנון הזה, ויש לי עוד סטטוס רגיסטר, למשל האם הייתה לנו שגיאת פריטי. הפרוטוקול הזה לא יעשה שום דבר עם שגיאת פריטי, הוא רק ידאג להגיד לכם, שימו לב, יש לכם, מה שאתם קראתם זה garbage, משהו שקראתם יש בו שגיאה, ואתם כבר תחליטו מה לעשות עם זה. בסדר, זה פרוטוקול כזה מאוד, מאוד דל, הוא לא באמת מתקן שגיאות, הוא רק מודיע על סוגים מסוימים של שגיאות. אותו דבר גם ב-TX, כן, ב-TX אנחנו מייצרים את הדאטה, אנחנו פשוט מייצרים את אותו הגל שאני תיארתי לכם כשאנחנו דגמנו אותו, והצד המקבל צריך לעשות את המנגנון של RX שאנחנו תיארנו. אז גם פה יש לנו write data, זה הרגיסטר שאנחנו דוחפים ל-output buffer, עושים לו דסריאליזציה, סליחה, עושים לו סריאליזציה עם shift register, ואת זה משדרים על החוט, ושוב, אני קצת מעלים פרטים, אבל סריאליזציה כוללת יצירה של ה-start bit, כוללת יצירה של ה-parity bit, כוללת יצירה של ה-stop bit. בסדר, אנחנו צריכים לייצר את כל זה. ויש לי עוד סטטוס של ה-TX, למשל סטטוס של ה-TX יכול להגיד לנו לא יודע, שקרתה איזושהי שגיאה ב-TX, אולי שגיאה חומרתית אפילו, שפתאום רמת המתח ירדה לאפס, זה אומר שמישהו ניתק את הקבל. אז בעצם כל זה אנחנו רואים אותו בסטטוס רג'יסטר, ויש לנו עוד שני פלאגים של פינישט ושל סנד. אז בואו נראה בעצם איך אנחנו עובדים עם הממשק הזה. אז קודם כל השולח
ממתין עד ש... בעצם פה, שולח זה, זה ה-TX, כן? אנחנו ממתינים עד שהפלאג, עד שפלאג פינישט עלה לאחד. בסדר, זה הפלאג פינישט. הפלאג פינישט הזה בעצם, זה חיווי למשתמש שאני בעצם מוכן, מוכן לקבל דאטה. בסדר, אז הפלאג הזה נדלק, אני ממתין לו בפולינג או באינטראפט, תלוי איך אני רוצה לעבוד עם החומרה הזאת. ברגע ש... ברגע שהפינישט עלה לאחד, אני רשאי לכתוב דאטה חדש. אז אני עושה את זה, אני כותב בו זמנית 8 ביט של דאטה לתוך W-Data, בעצם במיפס אני עושה את זה על ידי store word, לכתובת שאליה הרגיסטר הזה ממופה, הוא ממופה לאיזושהי כתובת במיפס, נכון? אבל איך, איך החומרה תדע שאני אכן כתבתי משהו? אז קודם כל, אני באמת יכול בחומרה, לחוש את הרגיסטר הזה ולראות שמשהו השתנה בו, שמישהו ניגש אליו לכתיבה. אבל זה, זה מאוד בעייתי. יכול להיות שלא סיימתי את הכתיבה, יכול להיות שאני עושה איזושהי מניפולציות על הכתובת הזאת בזיכרון, ורק אז אני אומר אני מוכן. איך אני אומר שאני מוכן? יש לי פה עוד פלאג של send. בסדר? אז זה החיווי. אני כותב ומדליק את send, אומר, שמתי לך דאטה. בסדר? ואז מה שעושה החומרה, היא מורידה לנו finished לאפס, זה אומר שהחומרה, הטרנסמיט שלי עכשיו תפוס, בסדר? ואז אותו מנגנון למשל של פולינג כבר לא יכתוב מילה חדשה, הוא ימתין, בסדר? והמנגנון הזה בינתיים עושה סריאליזציה, שולח את כל, את כל הביטים שהוא צריך לשלוח על ערוץ התקשורת, עד שהוא מסיים. ברגע שהוא מסיים, הוא מדליק לי את finished ואני חוזר חלילה. בסדר? זה הטרנסמיט. ברור? כמובן אני יכול לגרום לפיניש כזה לזרוק לאינטראפט. שוב, זה תלוי איך אני רוצה לעבוד בחומרה הזאת, אז יש לי עוד בקונטרול רג'יסטר של ה-TX, יש לי אינטראפט אנייבל, אני מדליק אותו, ואז פשוט קו פיניש יחובר לאינטראפט ריקווסט ליין של המעבד. בסדר, עכשיו בואו נראה איך עובד ה-RX, הממשק, כן. כל זה, בעצם מה שאמרת עם הפינישט, זה שהקונטרול רגיסטר עולה ב-Ready? כן, בעצם אותו finished flag זה היה ה-Ready בקונטרול, כשלמשל דיברנו על מקלדת, הממשק שבעצם במקום מקלדת אני יכול לשים מאחור הטרנסמיט של UART. הממשק יהיה בדיוק אותו ממשק. בסדר? בעצם פיניש זה קו פיזי שיוצא לי מההתקן, אבל הוא ממופה לרגיסטר של רדי בתוך הממורי מפט רגיסטר של מיפס. בסדר? ובדרך כלל שוב יש לי עוד רגיסטרים, למשל צריך להיות רגיסטר שבו אני כותב את הבוד רייט שאיתו אני רוצה לעבוד, או כמה פאריטי ביטס יש, או איזה סוג של פאריטי ביטס וכמה דאטה ביטס יש לי וכך הלאה. בסדר? אז אני קצת מתעלם מזה. ומי ניגש לרגיסטר הזה שכתוב בו הבוד רייט? בעצם כשאני מתחיל, כשאני מקים את התקשורת, אני צריך לכתוב שם איזה שם מספרים. בסדר, אז נגיד כשאתה פותח טרמינל סריאלי ואתה רוצה להתחבר אל איזשהו פורט סריאלי, יוצא לך חלון של ממשק ואתה צריך לבחור את הבוד רייט, לבחור את הפורמט של הפריים. נגיד אתה מתחבר לאיזשהו התקן עם תקשורת סריאלית, אז יש לך תוכנה בצד השני שאיתו אתה מתחבר, יש לך תוכנת טרמינל, טרמינל סריאלי, ובו אתה צריך לקנפג את הפרמטרים האלה. בלי שתקנפג אותם, התקשורת לא תעבוד. בסדר, אז בפועל, הקונפיגורציה הזאת נכתבת לרגיסטרים של החומרה הזאת, שהם גם כן בדרך כלל יהיו memory mapped, ששם אני אומר למשל מה יהיה הבוד רייט. כלומר, יש עוד איזשהו תהליך של התחול שאני כרגע מתעלם בו. בסדר? עכשיו, איך עובד ה-RX, ה-receive? בדיוק כמו שאנחנו ראינו במקרה של מקלדת, אני נותן לחומרה לחוש את התווך שלי, לחוש את החוט, לעשות דסריאליזציה של מה שהתקבל. ברגע שאני קראתי 8 ביט של המילה מהערוץ, אני מדליק קו שנקרא ready, זה הקו. בסדר? ואז היוזר, כן, האפליקציה שמשתמשת בדאטה הזה, כמו שאנחנו ראינו במקרה של מקלדת, אני עושה למשל פולינג על הפלאג הזה של רדי,
עד שהפלאג הזה עולה לאחד. ברגע שהפלאג הזה עולה לאחד, בעצם החומרה מבטיחה לי שברגיסטר, שאני קורא פה R-Data, זה בעצם זה ה-Receive Data Register, ממופה לאיזושהי כתובת בזיכרון, בעצם מובטח לי שיש שם דאטה תקין, שעכשיו קראתי. ואז אני הולך לזיכרון, עושה משם load word, ואני משתמש בדאטה. זה ברגע שאני קראתי load word, בעצם אני מדליק receive, מדליק את הפלאג received, שזה בעצם נותן חיווי לחומרה, להמשיך לקלוט. בסדר? מה שקורה בפועל, בגלל שההגעה של הנתונים כאן לא בשליטתנו, שמים פה חוצץ, זה החוצץ. אז החומרה ממשיכה לקלוט כל הזמן, היא פשוט מכניסה את הדאטה בינתיים לחוצץ. אז מה שאנחנו רואים, בעצם הממשק הזה שאנחנו רואים כאן, זה למעשה ממשק לפיפו שאני ציירתי כאן. אני פשוט אוכל מהפיפו הזה עוד מילה אחת. כשהפיפו הזה מתמלא, אז קורית איזושהי קטסטרופה. אז זה נקרא buffer overrun או buffer overflow. ויש שם איזשהו רגיסטר של סטטוס שיגיד לי בעצם, אני זרקתי לך חלק מהנתונים כי לא קראת בקצב מספיק גבוה. בסדר? אז בין ה-output ל-R-data זה בעצם הקו הזה והקו הזה זה קו סריאלי. זה בעצם זה התקשורת שלנו לעולם החיצוני. עכשיו אני ציירתי את זה באותם, בעצם אותם קופסאות, אבל חשמלית יש פה איזשהו מגבר שיודע לייצר בעצם מרמות לוגיות שאיתם אני עובד במעגל שלי, מתח הרבה יותר גבוה שאני יכול להעביר ל, לא יודע, למטרים, לקילומטרים, תלוי מה אני רוצה לעשות. בסדר? זה בדרך כלל חשמלית ממשק אחר. לקבל יש אימפדנס אחר, הכל שם אחר. אז בעצם יש פה איזשהו ממשק שנקרא physical layer, שבעצם שמבדיל את המערכת הדיגיטלית שלי מהעולם האנלוגי הפראי. בסדר? שאלות? אין שאלות. טוב, רק בעצם סיכום של מה שאנחנו ראינו, זה בעצם, עכשיו ציירתי את שני הצדדים, לכל אחד יש בעצם את הממשק receive ו-transmit, לצד השני כמובן יש ממשק receive ו-transmit, אני מחבר RX ל-TX ו-TX ל-RX, זה תקשורת full duplex. בסדר, כי יש לנו שני קווים, ערוץ אחד מ-RX ל-TX וערוץ שני בחזרה. בסדר? טוב, אנחנו בשבוע הבא נדבר קצת על חישוב מקבילי.